מה שנקרא, לא נעשה איחור, אנחנו ממש ברגעי סיום אחרונים, אנחנו ניתן ככה כבוד לאיש האחרון שלנו, בן יגאל, האיש שזכך לגלות את הבית, בו נערכה פעולת כפפות משי. בני, בבקשה, בזריזות. עכשיו בפעולה אחרת. זה השאלה שלך? פשוט אוכל את זה למטה. צריך לגלות אם הייתי באיזה פעולת הגמול או משהו, לא? היה למחשב את עצמי אבי, אבל בסדר. בני, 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 נעבור לזה. נפתח את השאלה, אני אומר לך, הייתי בחרוב, בדרך הביתה. חבר לך, אתה מכיר? אה, אוקיי. תראה גמור. טוב, תקשיב, היה פעולה, בחברון אותו, את הפעולה אני מכיר, גדלנו על סיפורים האלה, מאיר הרציון, טיולים, אנחנו חיים את זה. אמר לי, איפה הבית? אני לא יודע, מה יש לך להגיד? יש לנו שלושה מקורות שמהם אנחנו מנסים להבין מאיפה היה הבית. מקור אחד, מילולי, מאיר הרציון כתב ביומן, קאצ'ה התראיין בשביל כתבה, מתארים, הליכה, חלחול, עוברים את חלחול, יורדים דרומה לחברון, מאיר הרציון מתאר שעבר קו בתים ראשון, קו בתים שני, טוב. מקום מידע נוסף, מפה שקאצ'ה צייר וסימן שם. לכאורה זה אמור להיות מדויק. קאצ'ה יודע נווט. אתם יודעים לעשות את זה. מקום מידע שלישי, סרט. הסרט המדהים שדוד הצליח למצוא בארכיון חיל החינוך, שזה ממש לגעת בבית, לגעת באבנים. אז איפה הבית הזה? בואו נראה. זה... אוי, וואי, איזה איכות על הפנים. טוב, יאללה, בוא נרוץ, ככה. קו חשיבה הראשון שלי היה, טוב, אני צריך למצוא את הקו בתים הראשון של חברון, ומי שם ללכת. לקחתי שני תצלומי אוויר בריטים, שמתי כתוך סקרנות. פול לייזר. לא ראיתי מספיק את המצב שלי. קודם כשפרט עשתה לא ראיתי, אז זה למדתי שכנראה זה קצת פחות מוצלח. הייתי, קו חשיבה הראשון היה, אוקיי, בוא נאתר קו בתים ראשון של חברון. סביר להניח ש... התצלומי אוויר הבריטי מ-46, המציאות לא הרבה השתנתה לכיוון שנת 69, שנת שנים שיש תצלומי אוויר טובים ישראלים, מ-67 צפונה, יש חור באמצע, בין 46 ל-67 אין תצלומי אוויר של היוש, למעט בחיל המודיעין, והגדה אומרת שבשנלר נרדם חייל בתוך הארכיון עם סיגרה וזה נשרף חלק, לא ברור לי מה הסיפור האמיתי, אם אתה יודע, אני אשמח, עדיין מחפשים אותם. ויש מפות בריטיות, קו בתים ראשון של חברון, על ציר 60, וכנראה צריך להיות באזור הזה של הממשל הצבאי, פחות או יותר, פלוס מינוס. וואו, מדהים. קו בתים ראשון, פלוס מינוס, ליתר ביטחון, אמרתי סבבה, תראו מה קורה פה ב-2019, איזה ים של בתים. סימנתי מציר 35 עד הסיבוב של ציר 60 מזרחה לכיוון מערת המכפלה, כיוון של אחר ומעמק חברון, פרשת שבוע. נמצא את הצלומי האוויר, נתחיל לחפש איך מוצאים. בוא נראה, לקחתי את הסרט, אמרתי, תיאור מילולי זה יפה, זה מצוין, הוא לא מסתדר לי. כי אם בחלחו לי הוא ב-12 בלילה ואחת הגיעו לבית, נניח הלכו אפילו בקצב 5 על השלג, זה עדיין לא מגיע לאזור הממשל הצבאי בחברון. אמרתי, טוב, בוא נלך, נשמע מפי העז, מה שנקרא, מפי הסוס, יש לי בית, הצביעו עליו, בוא נחפש לפי הבית. כדי לדעת מה יש לנו מהסרטון, אני צריך למצוא את הצילום האוויר שהוא מתכתב עם הסרטון. בוא נראה איך זה עובד. טוב, סוף מסע מחשבה תחילה, בוא נגיד לכם, רואים את הבית, 1990, זה הבית, מסומן בצהוב. התצה הימנית, 69, ככה נראה בית סמול למלחמת ששת הימים, ו-2019, זה כבר לא בית, זה קומפלקס. סוף מסע מחשבה תחילה, בוא נתחיל את ההתחלה. מפה של קאצ'ה. שימו לב, זה פחות או יותר ציר 35, בגדול, ציר 60, הוא מסמן את המיקום בנקודה הזאת, נשוב לזה בסוף. טוב, אני רוצה לדלג על הסרט, כבר ראיתם אותו. מה שבעצם עשינו זה ככה, הסרט יש בו שני טורים רלוונטיים. איתור אחד זה התצפית שממנו קאצ'ה מספר, האיתור השני זה שהוא נוגע בבית. בואו ננסה להתבונן בסרטון, להבין מתוך הסרט מה המנטולים שאני יכול לשאוב כדי לחפש את הבית הצלום האוויר ואחרי זה אני יכול לשים את הבית על המקום. תעשו את הבא שלהם, מצלמים סרטים, קחו לקח. תעשו ויז'ואל של הנוף. שאחרי זה יבוא איזה בן אדם, קלוץ כמוני, שאומר רבק, איפה הבית? לא ייקח לי 6 שעות, ייקח לי קצת פחות, בבקשה ממכם. עונו צדיק, זה גם נחמד. טוב, שימו לב, תמונה מספר 1.
הבית נמצא צמוד לרחוב שיורד למטה, רואים פה עמוד חשמל או תאורה, רואים עץ, רואים פה שתראה איזושהי גפה, כלומר טרסה שהיא בעצם גדר, ווואדי למטה. בסדר? נקודה ראשונה חשובה. עמוד חשמל, עץ והכיוון של הרחוב. תמונה מספר 2. קצ'ה יורד מהכביש, נכנס לכיוון הבית, עושה 90 מעלות, ימינה. מה אנחנו רואים פה? יש פה קו של טרסה מימין, משמאל, טרסה מימין, הטרסה הזאת אין בה עצים, גדולים חד שפתיים, ויש לי פה איזשהו מבנה. מה היחס בין המבנה הזה למבנה של הבית? מיד נראה. תעבור לאדום, כי היום פסנג'ר לא עובר. איך אני עובר פה לזה? בזה, בסדר גמור. זה בסדר, רואים? יפה מאוד, אוקיי. שלב שלישי, שימו לב, נורא מעניין. זוכרים את הבית מהתמונה הקודמת? יופי. הבית הכי ימני זה האיתור, לצורך העניין בשפה הצבאית. זה הבינגו שלנו. שימו לב, יש לו שני חלונות, עוד ניגע בהם, ועץ צמוד לפינה, לצורך העניין השמאלית שלו. אבל מאחורה מציץ פה עוד משהו. מציצות פה חנויות. שימו לב לזה. תמונה מספר 4. רואים את החנויות? יופי. אם יש חנויות, סימן שיש מה? כל הכבוד, חזק וברוך. והנה הבית שלנו, ויש פה עץ בפינה, צורך העניין נקרא לזה שמאלית של הבית. הלאה, תמונה חמישית, קאצ'ה נמצא על הרחוב, מיד תראו את זה. יש לנו פה מבנה מרובע צמוד לבית, מבנה בלוקים נמוך בטון, ויש לנו את הבית עצמו. לבית יש שני חלונות בקיר שהוא לכיוון בניצב לרחוב, נקרא לזה ככה. והנה הרחוב שלנו, שימו לב מעניין. דבר ראשון, יש לנו בית, רואים אותו? 1989, זה הבית של החנויות, צמוד לכביש. רואים שהבית שלנו, הציר שלו במקביל לכביש. למעלה זה עלייה, למטה זה ירידה, זאת מגמת עלייה. ובית בצורה שהיא די בולטת, כן, רואים את השינון הזה של הבית? נכון. ועוד תמונה נוספת, הבית נמוך מהרחוב, רואים את שני החלונות עוד פעם. אנחנו רואים למעלה, רואים שמול הבית, פחות או יותר, יש לנו רחבה, אין מבנים באותם שנים. יש לנו למעלה כביש, בסרטון ממש רואים פה אוטו נוסע. מעבר לכביש, בית, ומצד, צריך לנקרא שמאל שלו, העליון שלו, יש לנו איזה עצים? בראש, יפה מאוד, תודה רבה. והנה קאצ'ה צמוד לכניסה לבית, רואים שני חלונות, הפסקה, חלון, צמוד לדלת, ובין הדלת לבין הפינה שקראנו לה השמאלית, יש לנו עצים? לא, תודה. סיכום מידע, שימו לב. המון מידע, המון מידע, בסוף אני צריך לקחת תצלום אוויר, שגם ב-1990, זו הייתה הצעה שהייתה במפי הכי קרובה לתאריך צילום הסרט, שאני חייב שמיוחד להתאים את הסרט אל התצה, יש המון בתים, המון רחובות, המון בחבש. זה לא 53. אז יש לי בית ויש לי חלונות ויש לי בית משונן ויש לי בית ב-90 מעלות ויש לי עמוד חשמל. טוב, כמה עוד חשמל יש בחברון? אלפים. מה בסוף אנחנו עושים? עשיתי תרשים, סליחה שאני לא כזה פיקאסו, ואני אצביע עם היד. זה הכביש שלנו. שימו לב שהוא כביש פנימי, נכון? אין שם איזו שדרה, אין שם אי תנועה, זה שהוא כביש פנימי יותר. זה כנראה לא ציר 60 שאחרי זה נראה אותו בתצה אחרת. שהוא עם שדרה והוא מרכזי, יש לנו רחוב, מגמת עלייה זה למעלה ומגמת עלייה ימינה, למטה בשמאלה זה מגמת ירידה, הבית נמוך מהכביש, יש לנו בבית, בקיר של הדלת שני חלונות, חלון נמוך דלת, בקיר הזה שני חלונות, מבנה בלוקים נמוך, יש לנו מעל מבנה משונן עם רחוב שנכנס, כנראה שלפי החנויות אנחנו מבינים שיש גם כביש שהולך בצורה כזאת, ויש לנו את הבית שב-90 מעלות, מול הבית אין לנו, מול העץ, עמוד חשמל, אין לנו שום בית, יש פה איזו רחבה פנויה, שדרכה ראינו את הבית עם הברושים. למטה יש לנו עוד שני מבנים. טוב, אז בואו נתחיל לחפש. הרי לנו תצה, שהגנתי אותה, מי שמכיר את הביטוי, להגן תצה על GIS, לקחת תצלום שהוא צורך על קובץ TIFF, JPEG, תמונה טיפשה, ולשים אותה על גבי הקורדינטות הנכונות שלה. בסופו של דבר יש כל מיני תהליכים שעושים את זה, פה עשיתי בתהליך פשוט, שהמשמעות היא שבסוף אני יכול להריץ כמה תמונות מתקופות שונות, וזה יהיה פחות או יותר באותו קנה מידה, ואני אוכל למצוא את הבית בתקופות השונות ולהזדהות בשטח. אז כאן התצה מוצפנת, מאורגנת, צפון זה כמו תמיד
סליחה, איך אני חוזר אחורה? ככה, או, מצוין. למעלה זה צפון, למטה דרום, זה התצ"א מ-1990, ועכשיו בואי נמצא את הבית שלנו. אז אני מחפש רחוב שהוא לא ראשי, ואני מוצא בית עם השינון הזה, עם חנויות, ויש לי בית שהוא די דומה, כשמגדילים את זה באיכות פוטוגרמטית רואים את זה, בית שיכול להיות מתאים. עכשיו בוא נחפש לראות האם כל שאר המרכיבים שיש לי פה, אז הזווית של הכביש, למעלה, למטה, בית נמוך או מעל הכביש, העצים שיש שואל, כמה חלונות יש בבית, מה המבנה הזה שהוא ב-90 מעלות לבית, האם זה מתאים או לא? וכמובן, האם הכביש הזה והבית עם הברושים הוא נמוך או גבוה? איך עושים את זה? אגב, יש תהליך מאוד פשוט שעשות, מי שמכירה נגליף, שמים תצה על תצה, ראייה היסטרוסקופית, פעם עושים את זה עם היסטרוסקופ בצבא וכל מיני פענחים מקצועיים, היום בטכנולוגיות זה הרבה יותר קל, יש גם תוכנות מקצועיות יותר, כמובן שגם תהליך כזה עשינו פה. עכשיו בואו נשווה, אחד לאחד מאוד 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 מהיר, רואים את הכביש? בית, בית, מזהים? מתאים? צומת, צומת, מתאים? יופי, הבית הזה מתאים. הבית, האיתור שלנו מבנה בלוקים נמוך, בית מבנה בלוקים נמוך, יש לנו פה עמוד חשמל, בתצה רואים את זה, תאמינו לי, עץ, רואים את הקו הזה של הטרסה הנמוכה, את הגפה שהיא סוגרת את הכביש מכיוון מערב, רואים, גם בתרשים רואים, יש לנו פה שני בתים נמוכים יותר, פה הרחבה שהחבר'ה שעומדים עם הקאצ'ה, עם הערבים בסרטון ומדברים, יש לנו כביש יותר גבוה ובית עם ברושים, זה נראה לי די בינגו הסיפור, זה 1990. מה הלאה? בואו נראה איך זה נראה, בואו נשווה עכשיו איך זה נראה מבחינת המבנים. זה תצ"א בשנת 69. אתם יכולים לראות שהמבנה שהשטח לא משתנה, אגב זה מדהים לראות שיישוב שהוא מתפתח בצורה טבעית, אתה יכול לראות, לא רק שמגיע שופל ובונה שאוויר מודיעין חי, בונים את היישוב קדומים, או את מודיעין או כל מקום אחר. ברגע שיש כפר שמתפתח ומתפתח, הופך להיות עיירה והופך להיות עיר, אפילו את המגרש כדורגל שיש בחברון, בדרך כלל הממשל הצבאי, זה כבר לא הממשל, זה כבר הממשל הפך אותה מוקטה, והופגז בחומת מגן וכו' וכו'. יש שם מגרש כדורגל, אתה רואה אותו בתצ"א משנת 45, הפיס הבריטי. רק זה לא מגרש כדורגל, זה מגרש קצת שונה, אבל אותו קווים בדיוק, מדהים לראות את זה. 69, הבית שלנו נמצא, אגב גם בתצ"א מ-46 רואים את הבית. נשווה למצב בינוי ב-1990, והכי חשוב, תקופתנו אנו, 2019, שימו לב לשינויים, הבית המשונן קיים, הבית המרובע נמוך הפך להיות גדול, האיתור שלנו כבר נבנו ליד עוד בתים, השדות הפכו להיות מגרשי גרוטאות, אבל יש בתים שעוד נשארו. הבית הזה נשאר אותו דבר מ-69, הבית הזה גדל אבל נשאר באותו מבנה, כמובן שכל האזור פה השתנה, נוספו עוד בתים, נוספו עוד דברים, אבל זה הבית. עכשיו בואו נעבור. בכל זאת, יש פה עוד נקודה, מצאנו את הבית הזה יפה, אבל בכל זאת, אי אפשר לוותר על התצפית, איפה זה היה? אנחנו מתייחסים לחלון נפתח, העיקר מהר מגיע לבית של... תודה רבה. זו התמונה. סבר לך בנימה אישית, כשיפתח סיפר את זה בדרך, הוא סקרן אותי, הוא בא, אני שולח לך את הסרטון, שלח. באותו ערב בדיוק אבא שלי בא לבקר אותנו, ויש לי הבן השני, הוא בן 13, הוא בחור חכם שזה מדליק אותו שטח וסיורי וטיולי ומחקר, הוא יש לו ראש כזה של גמרא עיון, של סוגיות. נכנס בית תוך כדי השיחה עם יפתח, ואבא שלי הוא איש של ידיעת הארץ וכולי, שאותי תגיד לי מה, סיפרתי לו. עכשיו שכחנו ארוחת ערב, שכחנו שישה ילדים, השישי בישיבה שצריך יחס, אחר מסתכל בסרטון, אמרתי, אבא תקשיב, תעסק בזה אתה, אני צריך פה, או אשתי יצאה לעבודה, אני צריך תעסק עם הילדים. ישבו אבות ובנים, לא, סבות ונכדים, סבים לך, ישב אבא שלי, אמא בן, על המחשב על ה-JS, עם הפלאפון שלי, עם הסרטון, חקרו, ואני נכנסתי לאיזשהו קיבעון. הסתכלתי כזה בעפעוף על הסרט, ואחר תעסק עם הילדים, אמרתי כשאני אקנה תצלומי אוויר באישור שנפתח, וזה, נשב על זה. אז אתה מסתכל ככה, כשאתה זוכרת איפה נמצא התחום האורבני של חברון, המפות הבריטיות, אתה אומר לעצמך, טוב, זה בטח ציר 60, רואים את הפיתול שהכביש נגמר לך? זה בטח הפיתול של ציר 60 שיורד מזרחה שם, ליד הממשל, יש פה הר, זה אולי הממשל בחברון, טוב, אחרי זה נשב על זה. תצלומי אוויר קניתי, הסתכלתי, ואז כשיינתי, ראיתי... יותר מזה, שימו לב על השעון של קאצ'ה, אתם לא צריכים לראות פה השעה 12 ורבע. בסדר? הוא עם הגב דרומה והפנים צפונה והצל נופל עליו. אז אתה אומר, בינגו, ציר 60,
בדיוק השעה 12, האזור הוא ירוק מאוד בשעה בתמונה הקודמת, אנחנו מדברים על בול שעון קיץ, וגם שעון חורף כנראה, בול, אז אמרתי, אני התכוונתי לכיוון צפון. בא בלג ושמע את הסיפור. ויפתח עוזר להיכנס לקיבון ברוב חוצפתו. אז אתה יודע, כשאתה מקבל חומר שחיכית לו הרבה זמן, זה כמו ילד שמקבל שוקולד, אתה לא יכול להתאפק עוד... מה? אתה נותן ביס. אז אחרי כמה ימים שקיבלתי את הצלומי האוויר, ליתר ביטחון, אמרתי לבחור ששלחתי לקנות את הצלומים, כי לא יכולתי להספק לנסוע לתל אביב, אתה אומר, תקשיב, תקנה לי מהממשל בחברון, כמו שראיתם בשקף הראשון, על ציר 35, אמרתי, השתגעת? אמרתי לו, השתגעתי. תקנה לי או 89, או 88, או 90, מה שאתה מוצא הכי קרוב ל-89, ותקנה לי זוגות הצלומים שאני אוכל לפנח סטרואוסקופי, כי אין לי מושג מה אני הולך לראות, ואין לי זמן, כי הוא צריך תוך כמה ימים לקבל את התשובה, הבחור, וזה מצווה, אז מצוות עושים בכל הלב ולא לא מתקמצנים. וגם תקנה לי 69, רק אני רוצה לראות איך זה היה, מיד אחרי ששת הימים, באיכות טובה. אז קנו פה שמונת הצלומי אוויר. זאת אומרת, ארבע, שזה זוגות של 90 כמו תיבת נוח, אבל זה ארץ תורה, צריך שבע זוגות, עשיתי לך הנחה, וזוגות של 69, ואז עיינתי והסתכלתי, עשיתי פענוח תלתי, מה אמרתי, תקשיבו, זה לא עובד ככה, שימו לב, הכביש הזה הוא מגמת עלייה, נכון? כן. אז זה קודם כל לא יכול להיות ציר 60, אבל יש לו פה שדרה יפה באמצע, זה כביש ראשי. אוקיי, מה עוד רואים פה? צריח של המסגד. צריח של המנהרת, כיפה, נכון מאוד, מה עוד רואים פה? המסגד הוא לא בקו בתים ראשון, הוא קו בתים שני, אולי אפילו שלישי, תמונה מתוך סרטון, איכות נמוכה, אבל אוקיי, רואים פה מבנה נמוך? יפה. רואים פה עמוד חשמל? טוב, תסתכלו יותר טוב. יש. יש פה איזשהו כרם ענבים כנראה, כרם חברוני, ועוד איזה מטע צעיר יותר, אולי איזה נשירים, אולי איזה גפן טרי, לא יודע, בואו נראה. יש לנו פה עץ כנראה אורן, יש לי פה איזה עץ כנראה זית מאפן, ויש לי פה איזשהו מין גבעה שיורדת וקף בגבעה שעולה. מרתק. כמה מסגדים יש לי בחברון? ג'אבו, אתה יודע לספור? מלא, נכון? לא יודע כמה, אתה בטח מכיר. כמה כפנים יש לי בחברון וכמה כבישים שהם שדרה גדולה? יופי, איפה נמצא את זה עכשיו? בוא נעבור הלאה. מיצוי מידע מתוך הסרטון. אחד, כיפה ומנהרת רואים? יופי. שתיים, כביש מגמת עלייה, שדרה באמצע והמשך שלו נסתר רואים? מצוין. שלוש, עמוד חשמל. ארבע, חבר'ה, יש פה כביש. רואים את הגג של האוטו הזה שנוסע? בסרטון הם עושים את זה, אתם תראו רק חבל הזמן ההליכה שלכם. יש פה כביש, יש פה גם אנשים שהולכים. אוקיי, הבנו. אז יש פה גם צומת דרכים. יש לי פה גם מבנה. אז אני בעצם צריך לחפש איתור, הוא לא כיפה. הוא איזשהו טרסה מעל כביש כנראה. כביש ראשי, כביש נוסף עם תאורה, כנראה זה לא איזה סמטה, זה כביש תיאט יותר גדול. יש לנו את הצורה של המסגד, את המבנה למטה, כביש מגמת עלייה. זה כבר מתחיל אפשר למצוא איפה זה. אז בוא נראה איפה זה. עכשיו, פשוט תסובבו את הראש, בסדר? כי זה הלמעלה של הצילום. אם אני חוזר אחורה, אנחנו מסתכלים, הצפון שלנו זה שם, זה צד שמאל, בסדר? כמו אצל הערבים, וכמו במאה התנ"ך, שם זה צפון, אז שם זה שם, אבל אנחנו נעבור לצפון שלנו היום. ככה, אני רואה צד שני, שימו לב, כביש שדרה, שימו לב לקווי גובה, בכוונה שמתי זה מעוגן על אורטופוטו. זה אגב, תצ"א 1990, כן? אני נאמן לזה שאני רוצה למצוא מאיה בסרט שצולם ב-89, אני צריך להשוות את עצמו אוויר כמה שיותר קרוב לסרט. רואים פה כביש ראשי עם שדרה? אני רואה לפחות. הוא מגמת עלייה, קווי גובה? יופי. מי שעומד פה לא רואה מה קורה בסוף הכביש? נחמד. רואים פה מסגד, מנהרת וכיפה? מצוין. בקו בתים שלישי? גם. יש פה עמוד חשמל, הספרה 3. תאמינו לי, אני ראיתי. מבנה נמוך רואים? יופי, עשיתי גם כמובן פענוח בסטרואוסקופ כדי לראות האמת שאני נכון מבחינת הגבהים. שאלות יש? בינגו, נכון? נראה לי. טוב, בוא נסכם מה ראינו. את המשולש הזה תזכרו. זה לא הפירמידה של מאסלו, זה פירמידת החיים של חברון, אבל זה המשולש הזה תזכרו. 1990, סיכום של ניתוח מיקומים בסרטון. חלחול, ציר 60, ציר 35 יעבור פה בעזרת השם, עוד כמה שנים, זה 1990. נכנסים על ציר 60, בראש המשולש פונים שמאלה הבית שלנו, מזהים? הבית שלנו בקטע של הכביש פה למעלה הוא באמת נראה כביש פנימי. למטה, איפה שהתצפית, הוא מתרחב.
פה הם פשוט חיפשו מקום שקאט שיכול לעמוד ויראו איזה ויז'ואל של עיר ערבית מאחוריו. פה קאט שעמד, פה המסגד. הנה זה ב-2019. רואים את המשולש? אני לא מדמיין, נכון? רואים. הבית, נקודת התצפית, המסגד שלנו, או לא שלנו, יהיה שלנו יום אחד. וזאת השם, קצת חזון, מה קרה לכם? ציר 35, מזהים, צומת הזכוכית. קיצור, נראה לי שאנחנו בסדר בגדול. עכשיו רק נשווה למה שקאצ'ה אמר. לא מסתדר כל כך, מסתדר חלק. זאת אומרת, הוא צדק באזור, בקילומטר המרובע, אבל הוא סימן פה. למה הוא סימן פה? אז אתם יכולים להגיד, 66 שנים, איך תזכור? קורה, זה האזור, מה אתה רוצה ממנו? זה לא אמירה נכונה. אולי טעינו. קראתי שוב את מה שמאיר הרציון כותב, את מה שקאצ'ה כותב, שמעתי את התיאור שלו, ואז הבנתי איך זה יכול להסתדר. קודם כל תצלום אוויר, כי ידוע זה ראה שהיא לא משקרת. זאת אומרת, יש כל כך הרבה פרטים שהם מסתדרים, וצריך להבין. לכאורה התשובה היא די פשוטה. קאצ'ה מצייר שאחרי שהם ביצעו את הפעולה, הם חתכו בגיא, ועלו כיוון כללי צפון מערב, תפסו את הכביש ונעו לכיוון כיוון בית כחיל, כיוון כללי. הכביש הזה, זה הכביש ההיסטורי שמוליך, להחתי זה גם כביש עתיק יותר, רומאי, אבל אני כל מוכן אתחיל כי לא בדקתי את זה, אבל זה ציר תנועה טבעי שאחרי זה הפך להיות גם כביש שנע לכיוון צפון מערב. זה הציר נסיגה שלהם. באמת מהבית, מהאיתור, חתכו בגיא, חברו לכביש, עלו צפון מערב. זה מאוד הגיוני להגיד, בסדר, היינו פה, האזור הזה, זה גם נכון. זה לא סותר, רק דייקנו את המיקומים. זהו, אז לא זוכרים, אבל מצאנו. תודה רבה. חברים, תם וכמעט נשתם. תודה רבה לדוקטור אפרת זקבה, עמית הררק, טרה זן, משה פלד ובני גל, שראיתם את יכולות הניתוח בשטח שלו. לילה טוב לחלקכם, לשאר בוקר טוב, כי ממשיכים מפה עד תודה רבה ליפתח גץ, מנהל בית ספר שדה סוסיא, על כל הערב הזה, כל התחקיר.